אנחנו בשיעור נוסף במקבילית, והשיעור הולך ככה, השאלה הולכת כך. ABCD מקבילית, נתון לנו ש-AF שווה ל-CE. AF שווה ל-CE, צריך להוכיח שהמרובע EBFD זה מקבילית. יש קישור השאלה למטה, תצפו בו ותנסו לפתור. אז אני מתמקד בנתון, בסדר? אין לי מה להתעסק עם זוויות או דברים כאלה. אני מתמקד בנתון. אומרים AF שווה ל-CE. AF שווה ל-CE, שימו לב כל זה. שווה לכל זה. אני הולך להראות לכם חיסור קטעים, חיסור קטעים שווים, אני כבר אומר לכם כאילו את התשובה מראש. ובעזרת זה אני הוכיח ש-EO, בסדר? EO שווה ל-FO. בסדר? EO שווה ל-FO. אז תראו, אני אסמן AF, מה שכתבו פה, AF שווה ל-CE, אני אסמן את זה ב-X. נתון פלוס סימון. עכשיו, שימו לב, AO, תסתכלו על מקבילית ABCD, AO שווה ל-CO. במקבילית, AO שווה ל-CO ו-BO שווה ל-DO. למה הנימוק? אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. בואו נרשום. AO שווה CO שווה Y, נקרא לזה Y, זה אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. עכשיו אני אחסר קטעים, שימו לב, אם אני עושה AF, אתם רואים את כל AF, ואני מוריד ממנו את AO, AF, ואני מוריד ממנו את AO. מה אני מקבל? אני מקבל את FO. שימו לב איך אני כותב, FO, FO שווה ל-AF, מה שראיתי לכם, פחות AO. את זה חשוב להבין, אחר כך נריץ את זה. עוד פעם, הקטע FO שסימנתי אותו, הוא שווה לכל זה, AF פחות הקטע הזה, דמיינו, כל הקטע הזה, אם אני מוחק את הקטע הזה, נשאר לי FO, אז זו המשמעות. AF תמחק ממנו את AO. וכדי שזה יהיה נוח ויזואלי, תסתכלו, AF זה X, מינוס AO זה Y. אז ביטאתי את FO. באותה דרך אני הולך לבטא את EO, זה EO. זה E. EO שווה, בואו נראה למה EO שווה. הוא שווה ל-CE, הוא שווה ל-CE, כל זה, פחות CO. CE, כל זה, פחות CO. אם אני לוקח את כל הקטע הזה ומוחק ממנו את CO, נשאר לי EO. אז EO, אתה שווה ל-CE, מינוס CO. כמו שהסברתי. עכשיו בואו נציב, CE זה X, מינוס CO זה Y. מה רואים באופן ברור? FO שווה X פחות Y, EO שווה X פחות Y, אז מכאן נובע, FO שווה ל-EO, סימנתי את זה, FO שווה ל-EO. פה אתם רוצים, תכתבו בנימוק, באמת חיסור קטעים, חיסור קטעים שווים, או חיסור קטעים, זה לא חייב להיות שווים. חיסור קטעים, כי מחשתי את זה, X פחות Y. אוקיי, הראיתי את זה שווה לזה, זה כבר משדר לי לך בכיוון של ההוכחה של האלכסונים. נוכיח שזו מקבילית על פי האלכסונים. אני יודע שבמקבילית ABCD, האלכסונים חוצים זה את זה. אז כמו שאמרנו קודם, AO שווה ל-CO, אבל גם מי שווה? BO שווה ל-DO. אני אסמן. BO שווה ל-DO, אלכסוני מקבילית. עכשיו אני אפנה, בגלל שיש לנו ערבוב, אני אפנה את הקורא. אלכסוני מקבילית ABCD, שיהיה ממוקד. אלכסוני מקבילית ABCD,
חוצים זה את זה. מה קיבלנו בסך הכל? FO שווה EO? כן. עכשיו אני מחק כדי שנוכל לראות את זה בעיניים. קיבלנו FO שווה ל-EO? כן. קיבלנו BO שווה ל-DO? כן. מכאן נובע שהמרובע E, B, B, FD מקבילית, והנימוק, אני רושם שוב, מרובע שאלכסוניו חוצים זה את זה, הוא מקבילית. כמו שאתם רואים, אני כל פעם מנסח את זה אחרת, אבל הרעיון אותו רעיון. אני אומר, אם במרובע האלכסונים חוצים זה את זה, אז הוא מקבילית. והנה הוכחנו. אז עשינו הוכחה פלוס כתיבה של טענה ונימוק. אנחנו הולכים ויורדים בהמשך בקטע של לכתוב טענה ונימוק בצורה מפורטת. תתחילו להתאמן על זה, להיות סגורים על העניין. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.